When the spring light falls into winter night, hold on, our summer isn't gone. And to think I lied when I said goodbye. פשוט כיף לי להיות חלקה, בלי שיער. אם אני רוצה ללכת לסוף שבוע, אם אני רוצה להיכנס לבריכה, לא צריך לחשוב, לא צריך לתכנן, אפשר להיות ספונטניים, להרגיש טוב עם עצמי, וזה פשוט כיף. תודה רבה, שרית. כשהגעתי מאוד חששתי גם מהכאב וגם מהאפקטיביות. זה לא קורה בכלל. אני ממש מרוצה. אני יכולה ללכת לים בלי לחשוב 3 פעמים לפני, ואני יכולה ללכת עם גופיות על בסיס יומיומי. ונעלמו לי הפצעים, ואני מאושרת ואני הולכת לים בלי שום חששות, וכיף. הגעתי לשרית בעצם מההמלצות שקיבלתי מאמא שלי, ואני תמיד סומכת על אמא שלי שהיא בוחרת לכתוב ביותר. כשבאתי לכאן, אז קודם כל ראיתי שהשפן המקצועי הוא הרבה יותר מקצועי מה שהיה לי קודם. ופשוט משפר את איכות החיים. זאת אומרת, אני תמיד יצאת מכאן עם איזושהי תובנה חדשה, עם הרגשה חדשה, עם כיוון חדש. יש כאן משהו מאוד עמוק. כיף לי לבוא לפה כל פעם לטיפול מחדש, ואני ממש מרגישה שזה ממש לא רק טיפול שנוגע למראה חיצוני, אלא בדיוק ההפך. ושרית מקסימה. זה לא היה ככה, היה מקצועיות יותר, מקצועיות פחות, אבל הערך המוסף הזה, העומק שיש אצלך, הוא הופך את זה למשהו יותר משמעותי, יותר בשבילי יותר נכון, יותר כיפי, ואני רוצה להודות לך על זה. וזה פשוט מאוד כיף להגיע לשרית כל פעם, היא מאוד נחמדה, מאוד מקבלת ומחבקת.